2, 3, עכשיו, הנה. אז כמו שאנחנו ראינו קודם, יש לנו פה שער שאנחנו רואים אותו יותר מרחוק. אנחנו כבר נכנסנו בעזרת הכרטיסים האלה, שזה עולה 500 רופי, זה כמו, בוא נגיד, $10, משהו כזה. אז יש פה בהפסקה מדינות שנכנסות לאזור שכבר לאנשים כמונו אסור להיכנס. זה ממש כל מיני אנשים ש... שייכים לפרלמנט הרוסי, אז ותכף אנחנו ניכנס לראות כל מיני עוד מתחמים היסטוריים, ואז יהיה לנו עוד